Con él y mana, que me son también mana. Qué va, tengo mil HP a mana. Ah, bueno. Manda más a la Isaac. Fuba. No. אה, אני כל כך יוזס, אני לא מצליח להרוג אף אחד שם. מה אתה עושה גבר? תראו, הוא הולך על הזה. כמו שבוע ההודים האלה שהולכים על הזה. באמת על הפחמים. לא, לא. באמת חשבו נאם. קוואדרה, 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 קוואדרה. גיא, באמת חשבו נאם. אח!